אמרת שקוראים לך. אתה חבר באקדמיה הלאומית למדעים? יש תחרות בינה ובנו? פרופסור סקולניק, מזל טוב. אני רוצה להבין. התקשרתם באבא שלי בטעות? השרה דיברה איתו וברכה אותו לפרס כשהיא חושבת שמדברת איתך. את הפרס אי אפשר לקחת לו את זה. הוא ימות מזה. כולנו חושבים שהפרס הזה מגיע לך השנה. היה מאוד מרגש לראות אותו ככה. איזו ילדה אנורקסית שמתחילה פתאום לאכול. אין לך שום זכות להעביר את הכבוד הזה לאביך. אבל הוא הסנה אותי. יותר חשובים מהאמת. כמו מה? משפחה? אני אספר לאבא שלי. אולי אתה רוצה להגיד כמה דברים לכבוד הזכייה של אביך?